חשב משהו אחד ושינה את דעתו בעקבותיו. שום דבר לא ראינו מהנקודות הלא טובות. נכון. ראינו אותך מחייכת, כי באמת... אבל לא ראינו את האמת. אני לא חושבת... בכתה בערך. הקרוון, זאת השאלה הגדולה, אחרי הקרוון. מה, הבכי לא... וואי, אתה לא מבין. פתאום אני מתעוררת בתוך גיקית זרם, ירד לי גשם בתוך הקרוון. הכל הפוך, המזרן, אני, הכל נרטב. מההיסטריה הזזתי תפוך למקום היבש היחיד הנוסף שהיה, זה היה הספה. ואחת בלילה אני מתקשרת לאבא שלי בהיסטריה, איך הם לא אטמו את החלון? מה זה א' ב' שנשים חלון? מצאתי איזה ניילון, שמתי, יצאתי בגשם, ספוגה כולי. אחרי שנגמר כל הבלגן, בעצם לא היה לי מקום יבש לישון בו. קמתי למחרת לבית ספר, ללימודים, לפנימייה, לא, לא, לא ולא, לעבודה, או. יש לי מלא סיפורים כאלה. הייתי חולה פעם. נגמרו לי המים. כל מה שרציתי בחיים זה כוס תה. לקחתי ילקוט, 4 בקבוקים, והתחלתי לעשות פה צעידה עם 40 מעלות חום, לחפש מאיפה ממלאים פה מים. כמה זמן את זה? 5 שנים? תגידי, ובא לך שהאוטו יתקלקל? ברור. בית לא זז. לא ברמה כזאת. התאבד לי המקרר. הוא מצנן, אבל הוא לא מקרר. קיצר, פתחתי שם את הכל. מסתבר שהבעיה הייתה כנראה איזושהי הובלה חשמלית או קורוזיה. ריססתי על כל החיבורים ספרי ברקסים. אחר כך המנורה גם הלכה, הסוויץ' במנורה הלך. בהתחלה ניסיתי לתקן אותו, ניסיתי לפרק אותו, ניסיתי לפתוח אותו, ניסיתי כל מיני, ראיתי שלא הולך. קניתי סוויץ' חדש, חזרתי לפה, התקנתי אותו. אז זאת הפיילה של המים. זה הגז. עכשיו אם אני מחברת את זה לחשמל, רגע, אני אנתק פה את ההצתק. שמעת טק? איזה בוקר אחד ניסיתי להתניע את האוטו וראיתי שהוא ממש מתחמם. אחד החשודים העיקריים בסיטואציה כזאת זה התרמוסטט, ככה הוא נראה. גילינו איך הוא בנוי, לא הבנו מה הייתה הבעיה. למה הכל כל כך קשה וחם, חם פה גם, חם. מכירים את הימים האלה בבית? שקמים הפוך, משהו באוריינטציה משתבש, וקמים עם הפנים לקיר, ובשנייה הראשונה יש לך כזה, מה זה, איפה אני? חטפו אותי! לא, הנה הבית. הקרוון בערך כל בוקר נראה ככה. זה מי שזז. למשל, הבוקר קמתי וראיתי שבבים של אור מהחלון. אבל לא, חניתי ברוורס. איך יכול להיות ששם יש נצנוצים כאלה של סוף של עץ? כדי לחשב האם יש עליי צל, והאם אני אוכל לישון עד מאוחר, לפני שאני אתבשל פה, בתוך התנור. אני עוד מעט יוצאת לנקודה הבאה. אני הולכת לחנות לזמן קצר ליד חבר שם באזור, שהוא גם קרווניסט. אני מעדיפה להגיע בבוקר, לספוג את האווירה,
אז עד כאן הבקרים מתחת לצל בקרוון. אז מה מצלמים? אותנו ממלאים מים. החיים על מוטורום? בדיוק. אז כרגע אנחנו ממלאים מים. אתה רוצה לספר לחברים שלנו על הגשם שתקף אותנו היום בבוקר? כן, כן. הפתעה. כי נראה ששמש לא תהיה היום, ואני גם ככה על הקצה עם החשמל, ומי תכנן את כל זה? אמרו בחדשות, פשוט אנחנו... אמרו בחדשות, אנחנו לא שמענו. מי מאיתנו היה אמור לשמוע, זה השאלה. כן, זה בדיוק העניין, שאנחנו לא שומעים לא חדשות, לא רואים חדשות. הייתה לי היום נזילה גם. נזילה שהייתי אמור לתקן אותה כבר לפני כמה חודשים ולא תיקנתי אותה. אז היום קיבלתי wake up call על הנזילה הזאת. מקווה שהיא לא עשתה יותר מדי נזק. פתחתי. כן? נשאר לך את הגומיה שלי. את רואה? הנה נזילה מפה. מה? טוב, זה לא אומר. יכול להיות שיש נזילה גם מפה. בכל מקרה, הדבר הכי נכון לעשות זה שאם אתה כבר רותם, תאטום את הכל. זה לך. לא לך, לך, נו. לא יהיה... שם אפילו לא רטוב, שם אפילו לא לך. אבל עם זאת, כן ראית שיש שם רטיבות. מה, יפנית? יואו, מה לכל החול הזה? מלא חול עכשיו נכנס לך לתוך הקרוון. חכה רגע. מה? בוא נעשה את זה חכם. בוא נעשה... זה ניילון. איך הניילון ניילון? נכנס לי לייק. מה זה הדבר הזה? אולי זה דבק שהלך? וואו. איזה דרק. רגע, הנה, אני באה לעזרתך. ברוך השם, ביי. אולי קודם היינו צריכים לשים את כל הדברים שלך במקום אחר. לא ידעתי, מי ידע שזה הולך להיות ככה? איך היית מתאר את החוויה? חוויה משחררת קודם כל מהמערכת. יש את המינוסים של זה, אבל זה בעיקר פלוסים. בעיקר פלוסים. הדבר היחיד שיש לי זה עם הבנות שלי, שאין להם בתכלס לאן להגיע. אז רוב הזמן אני נמצא איתה, רוב הזמן אני הולך למקומות, מסעדות, עניינים, משפחות. אבל ככה ברגיל בעייתי לארח משפחה פה. נכון. המחיר של הכל פה הזוי בארץ הזאת. זה נכון. ובגלל זה בריחה טובה, לא לשלם חשמל, לא לשלם... אפילו שיש פה מלא הוצאות. עזבי את החשמל, ארנונה, מים וכל זה. יש הוצאות על הרכב, הוצאות דלק. אז לפחות יש לנו עכשיו מים. אחלה שכנים. אתם צריכים כל הזמן שיהיה לכם אחלה שכנים. יש דרכים להתמודד גם בלי עזרתם של, אבל כן, ברור. אבל אלה דרכים שאנחנו נשמור לעצמנו בשלב הזה. כמה ליטר מים יש לך ברכב שלך? יש לי 90 בגדול ועוד 40 בקטנים. קטן. כן, אני לא צרכנית גדולה. כן. כמה לך יש? זה 450 ליטר, יש לי 300 ליטר ועוד 150 ליטר. אשכרה. כן. איך הגלגלים סוחבים? אני לא נוסע איתו עמוס במים. אוראל גם מספר ששחררו לו את הרכב בלי פקק, שזה גם משהו שעשו לי, אחרי שעשו את המכל מים. ולראות את החוויה וגם ההתמודדות ההישרדות מול המערכת שלא מאפשרת. לא מאפשרת גמישות. לא מאפשרת, לא, חייב ככה, בית ככה, עבודה, ככה. אני מאוד אוהבת את המסר הזה שיש בחיים על גלגלים. שגם למה שלא מושלם יש מקום. וכשמתרגלים לראות ערך, מבינים משהו על איך נראית אהבה אמיתית. ולמעשה לקחת את הדבר הזה, את ההתמודדות שלך,
והעברת אותו כמסר חינוכי גם, כי יש פה עניין של גמישות, יש פה עניין של התמודדות. יכול להיות בעד 10 שנים, תגידי, לא, זה לא מתאים. אוקיי, אבל התהליך, הלמידה. ואולי בעצם זאת התורה כולה. השקעה יוצרת היקשרות. ומה שנכון לגבי חפצים, נכון גם לגבי כל דבר אחר. נכונים, כי בכל מקום רודפים אותך, מגרשים אותך. אז איך אני מתמודדת עם החוסר ודאות? איך נתת לי לישון פה לבד? איך? עם האורות של האוטו והבגש פתוח לתוך הקרוון שלי. ואחר כך אני באמת אין לי מושג מה אני עושה. אני פותח את הדלת, ערימה של אנשים תופסים בן אדם ואחד דופק לו אגרופים